והיום בפרק של סטיילה. אופה, אני רואה שיש מישהו איתי ועוזר לי. אני אנצח אותה. זה קשה! תקשיב, היא העמיסה ג'ינסים כאילו היא עכשיו בטורקיה. שלוש, ארבע, ו... אני לא יודעת אבל. מה סתרת? אין לי חולצה. שרון. תחזירי, תחזירי. לא אפ, דאון. היי בנות, ברוכות הבאות לסטייל אפ, התוכנית שתעשה לכם אפ בסטייל, אפ בארון ואפ בחיים. התוכנית שבה אנחנו נגלה מי איפה שניסתה אמיתית ולמי יש הכי הרבה סטייל. לכל פרק שני סבבים ושתי משימות סטייל שונות. המתמודדות ייבחנו בשלושה קריטריונים, תעוזה, יצירתיות ועמידה במשימה. אז בואו נקבל את המתמודדות שלנו. בואו נקבל ראשונה את ליה נוגה, היא בת 16, חלק מערוץ יובליה עם יותר מ-100,000 מנויים וכוכבת אינסטגרם ענקית. ליה! איוש! טוב, מה מנוחה? רגע, רגע, לפני האיוש, יאללה, שלוש, שלוש, ארבע, ו... אני לא יודעת אבל... מה זאת אומרת? את יודעת איך עושים? לא. אין לי קואורדינציה. רוב הסיכויים שדברים יפלו, כלבים יפלו, בובות יפלו, כן, אני אחת המגשמות, באמת. טוב, נראה מה היית עושה היום בתחרות. את מוכנה להתחרות? את יודעת מול מי את? לא. את שרון ודניאל את מכירה? בטח. מחיים בחרטה? כן. אז אין הולכות להתחרות נגדך. עכשיו הן גם חברות, אז יכול להיות שיהיה פה קצת טאקלים, ויכול להיות שאולי את זה לא חגליים. אולי אני אעזרו אחת לשנייה. כאילו אפשר לדעת, מה משהיה לך המון בהצלחה. תודה. ושלום לדניאלה, בת 22, חלק מהחרטה גנג, אחד מערוצי היוטיוב המצליחים ביותר בישראל, וכוכבת אינסטגרם עם מעל 100,000 עוקבים. די, נו. חיים שלנו. אנחנו שמחים מאוד לארח אותך. את יודעת לאן הגעת? אני... תודה, זה בערך. את יודעת את התחרות? כן. את יודעת שיש רק זוכה אחת? אני אזכה. את תחרותית? אני תחרותית. אני מקווה לזכות. מה קורה נגיד אם לא תזכי? יכול להיות שנשאר פה כל היום בוכה. אין לי בעיה. הבאנו לו חברה מאוד מאוד קרובה שלך. אוקיי. שרון. מה? זה קודם, זה המצוינת הראשונה שלך, וליה. צמד יובליה. אוקיי, איך אני אתחרה משם? זה תצטרכי להתחרות, אין מה לעשות. זה המשחק. מאמי, רק אחת, רק אחת מנצחת. ובסטייל אפ, יש רק מקום לאחת. ונקבל את שרון, בת 25, גם היא חלק מהחרטה גנג, אושיית רשת מטורפת, גם באינסטגרם, גם ביוטיוב, גם במיוזיקלי. בקיצור, כוכבת על. שרון! טוב. ממוש, את הגעת למשחק מאוד תחרותי, סטייל אפ. כן, אני שמעתי. את מוכנה לדבר הזה שנקרא סטייל אפ? אני מוכנה. איך התכוננת לדבר הזה? לא ישנתי בלילה. ואת חושבת שתנצחי? בדרך כלל את מנצחת את התחרויות? כן, תמיד אני מנצחת. לא, אימא למה, ממש תחרותיות היום? האמת שאני באמת לא יודע מי ינצח היום. זה כאילו, זה נראה לי פרץ ממש קשה. טוב, ממי, שיהיה לך בהצלחה. תודה. מתים עלייך. ושהטובה ביותר תנצח. אמן. ואת לא. היי בנות! אני סופר מתרגש, קודם כל. אתם, יש לכם מושג איזה לוק אתם יכולות להרכיב היום? לא. רוצות לדעת? כן. שאלה רטורית. אז הלוק שאתם יכולות להרכיב היום הוא לוק בהשראת טרופיקנה. מה אתן יודעות על טרופיקנה? מה זה טרופיקנה? אתם יודעות משהו? ולפי הפנים שלכם, אתם נראות כאילו אין לכם הרבה מושג. דניאלה נראית כאילו מעופפת לגמרי. ליה, את יודעת מה זה טרופיקנה? טרופי. קנה. תנו כמה דברים בהשראות טרופיות. פרחים. מעולה. צבעוני, מעולה. ליה עדיין לא יודעת. ציפורים כזה, פירות. הגיע הזמן שנראה רגע טרנד בדקה. טרנד הטרופיקנה. האזורים הטרופיים היו תמיד מקור השראה גדול עבור אומנים ומעצבי אופנה. בעלי החיים והצומח של מקומות חמים הם משהו שאנשים רבים רוצים להיות בסביבתם, אפילו במקומות הקרים ביותר. האסתטיקה הטרופית המורכבת מצבעים עזים במיוחד, פרחים בצבעים חמים ועלים בגוונים ירוקים, ציפורים או בעלי חיים כמו פלמינגו ורוד או תוכי ירקרק, נותנים אווירה חמה מאוד ונעימה. ההתייחסות למקום שבו השמש זורחת סביב לוח השנה נותנת לאדם הממוצע המתגורר לא באזור טרופי תחושה של חופשה ממושכת. איזה כיף. בהתחשב בכך שלרוב האנשים החום והנסיעה קשורים לחופשת הקיץ של הילדות. בחודשים האחרונים המראה הטרופי באמת משתלט על עולם האופנה. הכל התחיל לפני כמה שנים ועכשיו אין בחנויות ואין באינטרנט מלאות בבגדים הכוללים עצי דקל, עלים ענקיים ופלמינגו. לפעמים על רקע שחור או לבן ולפעמים בצבעוניות עזה. מה שמדהים בבגדים האלה הוא שהם מביאים הרבה דינמיות ותחושה תוססת למראה. טוב, בנות, עכשיו שהבנו את הטרנד, נכון? הבנו פחות או יותר, הגיע הזמן לצאת לאתגר. יואב, מה החוקים שלנו? בנות, יש לכן שתי דקות להרכיב טוטל לוק מושלם של טרופיקנה. זה אומר הכל, מכף רגל ועד ראש, נעליים, תיקים, אקססוריז, בגדים, שהכל יהיה בהשראת טרופיקנה. אתן מוכנות, בנות? כן. מתיחות קצת לפני, קדימה, אחורה, למטה, מעולה. טוב, בזינוק שלנו, היקון. אכן, סטייל! רוצו בנות! יואו,
יואו. פשוט לוקחת. אני מאמיסה. אוקיי, זה פה זה בנים, זה לא פה. אהרון ודניאל בטח ילכו על משהו ממש צבעוני, שזה הכי צפוי, אבל אני צריכה להיות מתוחכמת. אני צריכה את המידה שלי. מה זה יכול להתאים? אומייגאד. לחשוב על משהו לא צפוי, לא צפוי. אופ, אני רואה שיש מישהו איתי ועוזר לי. אני אנצח אותה. תקשיב, היא העמיסה ג'ינסים, כאילו היא עכשיו בטורקיה. טרופי, טרופי. אופ, סניקרס לבן. מה יותר טוב מזה? אני אלך קודם לנעליים. אה, זה קשה! אני אקח את זה איתי. נראה לי ליאון ויואב לא יאהבו את זה. זה יוצא קשקוש בלבוש. לא, מאמי, אני לא יכול להסתכל על זה, זה לראות תאונה. זה ג'ינס, זה טוב לי, זה הולך עם זה, זה פרחים, אני צריכה עוד פרחים. אני לא יודעת מה לקחת. עם מה זה יתאים לי? נראה לי טרופי. אבל לא, זה נגיד מה שאני לא אוהב שקורה. שהן בוחות את אותו דבר. אבל זה אותו וזה, דבר. וזה, מאמי, הן בוחות אותו בגד. זה אותה גזרה. זה הכי טעות. זה טס שונה. זה לא משנה גם אם זה אותו בגד. אימאלה, אני לא מוצאת כלום. מה, זה נחשב טרופי הדבר הזה? איך אני יודעת מה נחשב טרופי? אני לא כל כך מבינה בטרופיה. איזה לחץ. היא נראית כאילו הלכה לאיבוד. היא נראית ילדה עבודה. כי אני צריכה תיק. תיק, תיק, תיק. אומייגאד, אין לי כלום. יואו, איזה קשה זה לבחור, אומייגאד. תורידי. תחזירי, תחזירי. לא אפ, דאום. ואני אחזיר למקום. יואו, כמה תיקים החלפתי, אימאלה. יש פה מיליון דברים ומיליון טרופיקנה ומיליון תחבירים שאפשר לעשות ולשלב, וכאילו, הם מוכרות את הדברים הראשונים. לא, מה אני רוצה? אין פה את המידות שלי. אוי, איזה בלסה. אני לא יודעת מה לעשות עכשיו, אין לי זמן. מה זה הדברים האלה? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. בנות, סטופ! סטופ, סטופ! מה? אני לא יכולה להמשיך? טוב, נראה לי יש לי את זה. אני מקווה. טוב, בנות יקרות וחמודות, אז עקבנו לכם קצת במוניטור. מאמי, מה ראינו? אנחנו לא בטוחים מה יקרה פה היום, אנחנו מאוד מקווים ומחזיקים אצבעות, אנחנו מאוד אוהבים. יש בנות שעשו את זה ממש ממש טוב, ויש בנות שעשו את זה ממש, כאילו זה מלא מלא בנות. יש בנות שעשו את זה קצת טוב, ויש בנות שממש נכשלו. אבל יש לנו אמונה בלב. אתה לא יכול לדעת מה יצא. אנחנו לא יודעים מה יצא. אנחנו נורא רוצים שתצליחו, אנחנו נורא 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 רוצים שתצליחו, ובגלל זה, לכו עכשיו לחדר ההלבשה, תתלבשו ותחזרו אלינו עם הלוק המוגמר. גנבת לי! אני גנבתי לך, אני לא ראיתי שאת לקחת. את גנבת לי! אני לקחתי אותו לפניי, את לא נכנסה לי. אני לא מאמינה. איזה באסה לכם. ורק אצלי זה מיוחד. טוב, בנות, מה יש לנו כאן? אני חושב שהן נראות כמו איזה להקה כזאת, כי יש פה הרבה התאמות של ג'ינס וטרופי. איך נקרא להן? פאוורפאף. פאוורפאף גרלס. זה משהו מגניב. אוקיי, אז עמידה במשימה כמובן כולכם עמדתן. בואו נתחיל בליה. קודם כל, הלוק מאוד יצירתי מבחינתי, כי החולצה היא ממחלקת גברים, שזה טיפ מגניב שלא חייבים רק ממחלקת נשים, אפשר לערבב. יצירתיות. יצירתיות בטירוף, וזה גם תעוזה. עמידה במשימה, יש פה קצת בעייתיות, בגלל שהנעליים, זה הנעליים שהגיע איתן. היא הייתה, אני רק אגיד שהיא הייתה ממש לחוצה בזמן, ראו את זה גם. זה חמוד, אבל זה לא... נפלתי מהרגליים עכשיו, ואני מחפש ליפול מהרגליים. לגבי דניאלה, אני מאוד אוהבת את הלוק, הנה, היא מראה לי את האקססוריז. טוב שאת מראה לי, פשוט לא הייתי רואה לבד. יכול להיות, אני לא יודעת, אני... בעצם זה שהיא השתמשה באקססוריז, זה כבר מקפיץ את הלוק. הצבעונות מושלמת, כאילו זה עובד לגמרי. אבל כאילו זה עדיין לא מרגיש לי טרופיקנה, אני לא יודע למה, דניאלה, סליחה. כאילו זה מתאים גם להרבה הרבה לוקים. לא, זה מאוד טרופיקנה, אבל נניח היה אפשר להגזים קצת עם כובע, עוד איזשהו הדפס טרופי. אבל יש לי פה נוצה. מאמי, נוצה זה לא טרופיקנה. זה כן. נוצה, מה זה, יונה שמתה על אי? יונה שמתה על אי, אז זה טרופיקנה, אבל... ולגבי שרון, כאילו מרגיש לי שנורא נורא, הלוקים שלכם מאוד מאוד דומים, וזה מעצבן אותי, כי היא עתיקה ממך. אני לא ראיתי. יואו, יש לנו פורים! אוקיי, זה כבר תריבו בנפרד. קודם כל, התיק מהמם, כמובן, אחד טוקי, שזה הכי טרופיקנה, כמובן גם הבגד גוף. נורא מבאסתי שזה כאילו טיפה דומה ו...
ושלושת הלוקים טיפה דומים, ובא לי שכל אחד יזרום אותי לכיוון אחר. כי אנחנו לא טיפה דומות. אבל זה רק אומר שההחלטה שלי בשבילו תהיה מאוד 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 קשה. מבחינת עמידה במשימה, אני חושב ששרון הכי עמדה במשימה, כי זה הלוק הכי טרופי. ליה הכי יצירתית. ודניאלה זה הכי טוטל לוק מוקפד שלם. היא גם חשבה על כל פריט ופריט. טוב, הייתה החלטה מאוד מאוד קשה. כמובן אנחנו אוהבים את כולכן, כולכן מהממות, כולכן יפות, אבל רק אחת זוכה. שרון, חיים שלי, את מצטיינת המשימה, אז קודם כל מחיאות כפיים לך. אני מפרגנת. גם על השילובים, גם זה שבאמת התאמת ורק, ויש פה המון עוד. דניאלה וליה. אחת מכן תודח עכשיו. אז מי שעוזב אותנו בצער רב, ביגון קודר, זאת ליה, החיים שלנו. אבל האמת היא שאני רק אגיד, שאנחנו אהבנו את הלוק. הסיבה היחידה זה הנעליים, שבאמת לא היה לך זמן, וזה קורה, וזה אתגר. אז קודם כל, תודה לך. היית מדהימה, אנחנו מתים עלייך, ואת באמת פשוט האמיתית. מושלמת. אני רואה את האינסטגרם שלך בכללי. היה לי ממש כיף איתכם. בהצלחה. תודה, אוהבים אותך. ויאללה, ביי. תודה. אז בנות, מזל טוב. עברתם לסבב השני של התחרות, ואנחנו בקרוב נדע מי הפשניסטה האמיתית כאן, למי יש פה את הסטייל אפ. השלב הבא בנות הוא שלב הפרי סטייל. זה אומר שאתם יכולות לבחור כל פריט שבא לכם בחנות. מה שבא לכם. אבל כמובן איתנו, זה לא באמת יהיה כל כך פשוט וקל. הקאץ' הוא שאתם צריכות לעשות את זה כשאתן קשורות אחת לשנייה. כל אחת צריכה לבחור את הלוק שלה, בזמן שאתן קשורות ביחד, הכל פרי סטייל. איזה לוק שבא לכם, איזה פריט שבא לכם. יאללה, בנות, יואב, אתם מוכן? בנות, אתם מוכנות? כן. איקון, החן, סטייל! למה נראה לך זה לשם? אני ראיתי משהו. שאולי, מתי את כזאת חזקה? יואו, תקשיב, מה מזה, מה זה משימה קשה? אני בחיים לא הייתי מצליח להיות קשור אליך, זה מה היה קורה לי? הייתי מושך אותך, אבל לא הייתי מצליח לעשות כלום. הייתי נופל, ישר. הנה, היא נפלה. יואו, הן לא נורמליות. יואלי, אני לא יודעת, מה המידה שלי אבל? אין מידה, אין זמן, שרון, אין זמן. תחרות אחת בשנייה, אז ברור שכל אחת מושכת לכיוון אחר. משקפיים. אני צריכה כרגע. אני צריכה משקפיים. אמרתי לך. אין זמן לעצור המשקפיים, הן לא רואות בעיניים. הבנת את זה? לא רואות בעיניים, משקפיים. טוב. הן רצות. אני הורגת אותי, דניאלה, אנחנו קשורות. אני יודעת. קשורות. אבל אני אקח נעליים. אין לי נעליים, אין לי חולצה. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, סטופ! זממה. אין לי חולצה, שרון. יש לי בגד גוף, אני רציתי חולצה. זה יפה, תשימי אותו ככה, הפוך. אוי, באמת תודה על העזרה. שימי אותו הפוך. וואו, בנות. רגע, שנייה, מה את ישר אומר וואו? מאמי, קודם כל, כל הכבוד, עמדתם במשימה, זו הייתה משימה לא פשוטה. נפלתן ורבתן. ולא ויתרתן. בדיוק, וזה היה מדהים לראות שבסוף הגעתם הלום. אז קודם כל, כל הכבוד. אני רוצה להגיד קודם כל שאני אוהבת שני הלוקים. שניהם יפים, שניהם גם שונים לגמרי. אז לקחתי את זה יותר לכיוונים של כזה בוהו שיק ודברים כאלה. אז לקחתי את זה לכיוונים יותר אורבניים, מגניבים, צבעוניים. סטריטוור. אני רק אגיד למה אני בחרתי את המנצחת. המנצחת נבחרה גם בגלל היצירתיות, גם בגלל כל השילוב של הפריטים וגם בגלל הכל. המנצחת היא 3, 2, 1, דניאלה! את זכית באתגר הסטייל אפ. אז קודם כל, כל הכבוד לך. את מקבלת את כל הלוק הזה, כמובן מתנה. את מהממת, שרון, גם את היית מדהימה, הלוק שלך מהמם. באמת שדניאלה, את פשוט הרמת לנו אפ. לגמרי. אני אמרתי לכם מבחינת לוקנית, אני מנסה. לגמרי. אבל עוד חיבוק קבוצתי, תודה רבה לכן, הייתם מדהימות. תודה, תודה. דניאלה, את נשארת איתנו. יש לך ביטוח. שרון, תודה. תודה רבה, שרון. דניאלה, את נשארת איתנו. איזה כיף. את הזוכה הגדולה של הפרק. אז מחיאות כפיים. אני מאוד מתרגשת. כן? ממש. בחיים לא זכית במשהו? לא. כל הכבוד. זה היה מלחיץ? וואי, תקשיבו, זה היה מלחיץ בטירוף. אני בכלל לא חשבתי שאני אנצח. כאילו, בהתחלה הייתי בטוחה, אחרי זה אמרתי, טוב, בטרי כאילו. ונראה, את כמובן זוכה בכל הלוק הזה. מתנה, מהמם. טוב, אז גם הלוק של דניאלה וגם הלוק של שרון יעלו לאינסטגרם של ערוץ האופנה ולאינסטגרם הפרטי שלנו, ושם גם אתם תוכלו להחליט איזה לוק יותר אהבתם. תגיבו שם איזה לוק היה יותר טוב, אם אתם מסכימים איתנו או שלא. מאמי, הם הבינו.
למה להאריך? היא אומרת קצרו, קצרו, קצרו. עד כאן, נתראה בפרק הבא של סטייל אפ. ביי יוש! ביי!